איך שאני שונא נצלנים. אני פשוט, קשה להצבן אותי, אבל תשמעו, זה פשוט מעצבן. ספר לכם סיפור ושפח הזה. אחד מהלקוחות שפנתה אלינו בעקבות המלצה, היא לקוחה שממש צריכה עזרה, המצב הכספי שלה הוא לא טוב, היא עושה 80,000 שקלים בחודש כשנקודת האיזון שלה היא 120,000 שקלים, וכדי להישאר בחיים בחודשים האחרונים היא פשוט לקחה יועצת כלכלית ששומרת על האף שלה מעל המים כל פעם בעוד הלוואה ובמשכון הבית וכן הלאה וכן הלאה. ואז הבחורה קיבלה המלצה, בואי תגדילי את ההכנסות שלך מאחד הלקוחות שלנו, וכשהגענו היועצת אמרה לה לזה אין כסף. ולמה היא אמרה לה לזה אין כסף? יש פה כמה סיבות. מסתבר שמדובר ביועצת קטנה שאין לה הרבה מאוד לקוחות, שהריטיינר, התשלום החודשי שהיא משלמת, הוא כזה שהוא המשכורת שלה. אתם יודעים, היא מקבלת איזה 4,000 שקלים, יש לה 4-5 לקוחות, זה 20,000 שקל שלה בחודש. ולמעשה יש לה פחד מסוים שברגע שהיא תעלה את ההכנסות, למעשה היא לא תצטרך אותה, או גרוע מכך, ברגע שהיא תיקח אותנו, לא יהיה לה כסף לשלם לשנינו. עכשיו, אין לי בעיה עם עוד ספקים, אין לי בעיה שיש יועצים פיננסיים. יועצים פיננסיים טובים עושים עבודה מדהימה, אני בעצמי מייעץ לאחד כזה. אבל מה קורה? יועץ פיננסי שלא משפר את מצב ההכנסות והרווחיות של הלקוח, אלא רק דואג שהוא יצוף מעל המים, והתמודד עם התשלומים לא עוזר לו, הוא רק מטביע את הבן אדם עוד יותר. כי יבוא יום שהוא לא יוכל לשלם לו יותר את התשלום החודשי, כי כבר ההלוואות חונקות ועוד בנק וכל הטריקים הפיננסיים שאנחנו מכירים, ולאן נגיע? למצב שהבן אדם פשוט נהיה עם הרבה יותר חובות, בלי פתרון אמיתי. חברים, גם בעצמכם, אל תהיו נרקומנים של כסף. כסף מייצרים, לא מלווים. לא הולכים לקחת עוד הלוואה ועוד הלוואה ועוד הלוואה. חבר'ה, אם ההכנסות לא עולות, סימן שצריך לעשות משהו כדי להגדיל את ההכנסות. היא לא חייבת לקחת את סקסס, גם אתם לא. אבל הפתרון, תסכימו איתי, זה רק להגדיל את ההכנסות. ניסיתי להסביר לה את זה בעדינות, בסוף כבר לא יכלתי ואמרתי לה בדיוק מה אני חושב, ובסוף מה היא אומרת לי? אז תדבר עם היועצת הפיננסית שלי, כי היא לא מוכנה לממן את זה. אמרתי, הכירתי, אני הולך לישון טוב בלילה, אמרתי את מה שרציתי, עכשיו שיהיה לך בהצלחה, אני מקווה מאוד שהיא תתפקח, אם היא לא, אז אולי לפחות אתם. רוצים טיפים איך באמת להגדיל את ההכנסות? חפשו יועץ עסקי עם שני יהודים, ואולי לא תצטרכו אף פעם לא יועץ פיננסי, ואפילו לא יועץ. אני אלעד מסקסס, נתראה בטיפים הבאים, ואני מבטיח להיות פחות עצבני. ביי ביי.